במפגש לפני חודש אמרתי לפסיכולוגית שלי, אנחנו נדפוק את הילדים שלנו לא משנה מה נעשה. התפוצצה מצחוק, ואז הוספתי עוד איזה פאנץ'. גם יסנאו אותנו ויגידו שהכל בגללנו, ובסוף הם יעברו משהו עם עצמם ויתפתחו ויגידו לנו, תודה על מה שעשיתם. ככה זה מסע הגיבור. היא כמובן דעיקרתי כפרה עליה, ואמרה לי שזה לא שנדפוק אותם, זה הדבר הבריא. זה פשוט חלק מהדבר הטבעי הזה שנקרא הורות. והיא כל כך צודקת. נהיה איזה טרנד מטורף כזה שכל בית שיש בו ריבים בין ההורים לילד, בית לא מעצים. זה בית שחייב הדרכה. וכל מה שבא לי לומר זה הדבר הטבעי, כמו שאפרת הפסיכולוגית שלי אומרת. שהילד שלנו יצרח עלינו בגיל ההתבגרות, די כבר! נמאסת עליי, אי אפשר כבר לדבר איתך. ההתפתחות התקינה שלו. הוא בשלב שהוא מרגיש לבד ושההורים מסכנים. הפנים שלו לא מבינים אותו. והמענה שלנו הוא סופר קריטי. אם ניכנס שם לפינות או נאמר לו, אני מבינה שנפגעת ממני, אני מתנצלת, אתה רוצה לספר לי מה הרגשת ממני שגרם לך לחשוב שאני לא מבינה אותך? בקיצור, הפגימות הזו שכולם אומרים שהיא נוראית, זה הדבר הבריא. הילדים והמערכת יחסים שלנו איתם זה לא רובוט AI. זה לא, זה אנושי. ואנחנו מחויבים לרכוש כלים שיעזרו לנו לשמור את הקשר, לא להפסיק את המריבות, אלא לחזק את הקשר. זו הסיבה למה אני עובדת כל כך שונה משאר מדריכות ההורים בשוק. אני לא עובדת על המריבה, הקושי, השקט בבית, אלא על התקשורת ועל הקשר. מה דעתכם, גם אתם הורים בריאים שיש ביניהם לבין הילדים מריבות, ויכוחים, צעקות, כעסים? שתפו אותי כאן ובואו לעקוב באינסטגרם לעוד טיפים.